כן. אחלה שם. עיתונאי, אבל אתה בעיקר, ממתי אתה מעריץ ענק של אלוויס? מגיל 10 בערך. וואו, איך זה? והכי דרך, בדרך מקרה לגמרי. יום אחד אמא שלי הקליטה לי במקרה, בטעות, בערוץ 3, הופעה של אלוויס משנת 68. לא ידעתי מי זה אלוויס, בן 10. גם לא היו סטטיק ובנאל אז. וראיתי את ההופעה הזאת ואמרתי, זה הבן אדם שאני רוצה להעריץ. בגיל 10? גיל מדהים. 10, כן. וזה מתבטא, אתה יודע, תקליטים, דיסקים, פוסטרים, כל אתה ה... אתה פה כי זה 40 שנה למותו, שזה מדהים, הפרק זמן המטורף הזה. כן. ואתה מאז גיל 10 אספן, ומקשיב, מה כן. עוד אתה עושה? אני אוסף תקליטים, אני אראה פה. כן. ראיתי... כן. כל התקליטים שלו. אבל מה הבעיה שלו באלוויס שכל כך כאילו הדליק אותך והפך אותך להיות לכזה פוטש? טוב, קודם כל אולי היה רק זמר. הוא היה גם מודל של אופנה. הרי הייתה תקופה שכולם רצו את הבלוריות האלה עם הפיות לחיי. הוא היה גם שחקן, שיחק ב-35 סרטים. היה קריזמטי והיה אולי הכוכב הכי גדול שהיה פה בעולם. כאילו לפניו לא היו כוכבים בסדר גודל כזה, היה פרנק סינטרה וכאלה, אבל אלוויס היה ברמות גבוהות. ברוקנרול, הוא הביא את הרוקנרול. כן, מבחינת ההרצה. זה היה כאילו אליל בקנה מידה של... למה? המוזיקה, הדמות, הפאות? הכל, הכל. המוזיקה, הקריזמה, הסקס אפיל, הוא היה בחור יפה גם, ו... וכל הסיפור חיים שלו, של בחור שבא, סיפור סינדרלה כזה, בחור שבא ממשפחה ענייה מאוד מאוד, שלא היה להם כסף אפילו לאכול, והגיע לתהילת עולם, מיליוני, מיליארדי דולרים, אני לא יודע אפילו לעמוד את הסכום שהוא הרוויח, והפך להיות מעין מיתוס. הוא הבן אדם היחיד שבתחילת הקריירה שלו, שנת 54, שהוא היה בן, לפני שבכלל ידעו מי זה אלוויס פרסלי, כבר היה לו חקיינים, היו לו חקיינים. היום יש לו אלפים. סל לבגס, תראה מה קורה. כן, סל לכל מקום, אתה יודע, בארץ, אתה בחוף הים, אתה רואה בן אדם ששחה עם גיטרה אלוויס פרסלי. ונראה כמו הוא גם לבוש, עם הפאות ועם התסרוקת. מנסים להיראות כמו הוא, אבל אתה יודע, כמו אלוויס קשה להיראות. קראתי משהו שיש לו איזה קטע יהודי. כן. אנחנו תמיד מנסים לנכס לנו הצלחות של מפורסמים. איך הוא קשור אלינו? האמת שחקרתי את זה לעיתון למעריב. וזה היה ממש מרתק. מסתבר שלבן אדם יש שורשים יהודים. מבחינת ההלכה הוא יהודי. סבתא של אמא שלו הייתה יהודייה, ויש כל מיני סממנים. התחילו לחפש ספקולציות שכשאמא שלו נפטרה הוא הניח על הקבר מגן דוד, הסתובב עם שרשרת של חי בעברית בהופעות שלו. ראית איזה פעם בשם הופעות שלו שהיה לו כן, חי בעברית? כן, בסוף שנות ה-70. הוא ראיינתי את הספר שלו, מי שעיצב לו את השיער. אמיתי? הוא... את הספר האמיתי שלו? כן, לארי גלר, הוא לימד אותו קבלה. בן אדם היה ממש מכור ליהדות, אבל אמרו שהוא לא החצין זאת כדי, אתה יודע, באותה תקופה חששו מאנטישמיות, המנהל שלו אמר לו, עזוב, עזוב, שלא, אתה יודע. תשמע, זה מדהים, זה מדהים הסיפורים על אלוויס ואיך זה נשמע. אתם גדלתם עליו? ברור, תשמע. זה לא היית ממחנה קליף. לא, היה מחנה קליף, מחנה אלוויס, נכון. אני מהמחנה של הגבעתרון בכלל. ולצערנו הוא לא זכה להגיע לה, כי קליף מגיע לארץ עוד פעם, ולא פעם ראשונה אני חושב, נכון? קליף בעצמו... גם הבאת, מה זה הכוס הזאת? הבאתי כוס של אלוויס, שהיא דיסקית של אלוויס, בצבא הייתי מסתובב. דיסקית, ככה היית מסתובב? כן, כן. לא יאומן. אתה יודע כמה ריתוק ישבתי על זה? טוב, אני מקווה שהרסר לא ראה את זה. כן, יש לי שעונל, שעונים, הכל טוב, שים פה בינתיים.